אוקיי, היי, אני עורכת דין נאוה אילון. אני חלק ממשרד בו חברים 3 עורכי דין. כל אחד מתעסק בתחום שונה, לכל אחד יש בין 500 ל-1,000 תיקים. התיקים אצלנו הם עדיין תיקי נייר, למרות ככה כל השינוי שעבר עולם המשפט ובתי המשפט והיכולת להגיש דברים דרך המחשב. עדיין אצלנו מתנהלים התיקים הפיזיים, תיקי הנייר. יש לנו חדר שהוא חדר ארכיב מלא בקלסרים, יש לנו ארונות נוספים במשרד שהם עמוסי תיקים ישנים שסגורים. לכל אחד מאיתנו יש ארכיב נוסף, אם זה בבית, אם זה במקום מושכר, שם הוא מאחסן את כל התיקים הישנים. זה כמובן יוצר עומס בלתי סביר של נייר בכלל מוצרים כמו קלסרים ושקיות שמאחסנות את הנייר. מין עומס כזה שלא מאפשר לנו לתפקד בצורה יעילה. אני כן חושבת שהגיע הזמן לעשות לשנות את דרך התפיסה, להתאים את עצמנו לתקופה שאנחנו נמצאים בה. וגם מיותר לציין את כל החסרונות, אם זה תיקים שהם מתקלים, אם חלילה תפרוץ שריפה במשרד, אז כל העסק שלנו מתמוטט כלא היה. מעבר לזה שיש לנו אחריות כלפי הלקוחות שלנו, ואחריות לשמר 7 שנים מסמכים, ולשמר את כל הדברים בצורה כזאת שלקוח יוכל לעשות שימוש. מעבר לזה יש לנו אחריות לשמר את הכל. אנחנו מסתכנים בזה שאנחנו פועלים על דרך הנייר בכליה כלשהי של הדפים. מה גם שאם אני שותה פה כוס קפה ונשפך לי הכוס קפה, אז אני מוצאת את עצמי מופיעה בבית משפט עם דף מלא כתמים חומים, מה שלא יאה, לא נאה ולא רציני. אז זהו, זה מה שיש לי להגיד על עמוסי הנייר אצלנו.